נטע נכדתנו, בת 6. גם סבתא מירה. אני מתגאה בזה, א' שאני בלי כדורים, בלי שום דבר מלאכותי, וזאת האמת. וב' אני אומרת להם, יש לי חותן, או איך אתם בעצם, אנחנו חותנים. המחיתנו. וחותנים. מי מסתתר פה? ילדה. לא. ילד. לא. אמא. זאת אמא, אז מה? אבא. יפה. רגע. אתם רואים, זה ספר גילוי. מי מסתתר? סבא. יפה. יפה. ככה, זה ספר לילדים קטנים שמשחקים ומפעילים אותו לבד. יש לנו מענף לענף, מה אני אעשות לו על הטוסיק? ומה חסר לפיל? חדק לא רגיל. ומה חסר לי? סיפור שאני אוהבת על סבתא יוכי. למה התחפשת? נטע! שמח! שנה! טובה! שבת! שלום! אפשר לנער! בנות, להכין עוד מעט אוכל לילדים, חגית? עוד מעט אוכל לילדים? להכין רק להכין. לא לגעת בבטטה! מי מסתתר פה? ילדה. לא. ילד. לא. אמא. זאת אמא, אז מה? אבא. יפה. רגע. אתם רואים, זה ספר גילוי. מי מסתתר? סבא. יפה. יפה. ככה, זה ספר לילדים קטנים שמשחקים ומפעילים אותו לבד. יש לנו מענף לענף, מה אני אעשות לו על הטוסיק? ומה חסר לפיל? חדק לא רגיל. ומה חסר לי? סיפור שאני אוהבת על סבתא יוכי. למה התחפשת? נטע! שמח! שנה! טובה! שבת! שלום! אפשר לנער! בנות, להכין עוד מעט אוכל לילדים, חגית? עוד מעט אוכל לילדים? להכין רק להכין. לא לגעת בבטטה! טוב, אני אמצא משהו בנקודה, לכל הילדים למעלה! לא לפנים! היי ילד! וכל הילדים מתחילים ללכת! הנה תראה. די, לא להתעייף! סליחה, די! עם הטוסיק, להוסיף! ולסובב! לה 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 ועכשיו אתם שמים רגליים מתחת למצנח, לשבת. סליחה? ונטע ודניאל באמצע. תפסי. מצוין. תפסי נטע. זה קשה לתפוס. יפה. שימו לב. רגע. דניאל, בבקשה. זרקי. מה קרה לך? זרקי. יפה, נטע זרקי. היי, מה קרה לך? זרקי. יפה, חכי רגע, איפה הכדור השני? קחו אותו משני הכדורים ותזרקו אותו. לא להשתולל, ילד, רד מהמצנח, אל תשתולל. נטע, תפסי. סליחה, תפסי. עוד כדור. לכל אחת 2 זריקות.